הפרק הבא של הישרדות. עומר, חוזר לשבט אורקן. איך שאני נכנס ואני רואה את השבט שלי, אף אחד שם לא שמח לראות אותי בכלל. אוסלנה, אני רואה את העין מתחילה לקפוץ מהעצבים. אני לא אוהבת אנשים שהם לא נאמנים. טילתי לא עם הפאה הנכונה! זה היה זה! הנה, שמתי אותה פה, הנחתי אותה! אני אחרון! טילתי לא עם הפאה האחרונה! לא נכון! עומר הלשין עליי. יואו! אנחנו פה מורידים דמעות, המשפחות שלנו בבית. תהיה כל משחק! תהיה רגוע! הכל מלבלב, הכל בלבלוף, הכל מלבלב פה. לא מלבלב! לא מלבלב כלום! בשבט הזה יש מקום רק לזומבי אחד. כדי להכריע את זהותו של הזומבי, מיד יערך כאן דו-קרב. מנצח, יישאר במשחק כזומבי. המפסיד, יודח סופית ויעזוב מיד את אלי. צאו לדרך. המודח החמישי של הישרדות הונדורס.